אהלן, בואו נתמקד היום בתאורה, או יותר נכון בצלליות שאנחנו יוצרים על ידי תאורה. הרבה פעמים אנחנו מתעסקים ברצון שלנו שהתמונה תצא מוארת טוב, לא שרופה, לא חשוכה, ואנחנו עלולים להגיע למצב שבו אנחנו משטיחים את התמונה, כלומר יוצרים תמונה שטוחה מבחינת עומקים שבה. נסביר, ככל שיש לי בתמונה תאורה בעוצמות שונות ולפעמים גם צללים ברמה מסוימת, זה מאפשר לי ליצור תחושה של עומק, של גודל, של רוחב לנושא של התמונה וגם בכלל לכל המרחב של מה שמצולם. הדרך של העין לקלוט שיש עומק, שיש גודל, היא גם על ידי הצל שהוא מטיל. למשל, יש את התעתוע ראייה המוכר של קובייה שהיא בתחתית שלה מוצללת, ואז אתה לא יודע אם זה בולט או זה שקוע, כי הצבע הכהה הוא תמיד יוצר לנו תחושה שיש כאן עוד רובד, עוד עומק מסוים, גובה, רוחב או כל ממד נוסף. המשחק עם העוצמות והגוונים השונים של התאורה גם מעביר לנו רגש שונה, למרות שמדובר בתמונת סטילס. האם זאת תאורה כתומה, חמה, שמבטאת חום ואהבה, או תאורה קרה שנותנת יותר שדר מרוחק ושכלי אולי, וגם כשיש לנו תמונה של אדם בדרך כלל שהוא מואר בדיוק על החצי, חצי מואר, חצי חשוך, בעולם הקולנועי זה משדר לנו איזושהי מורכבות, דואליות, איזשהו פרצוף מסתורי, דמות שיש לה מה להסתיר, אחד בפה, אחד בלב כזה. וגם כשאנחנו מתחילים והכלים שלנו הם עדיין פשוטים, יש לנו הרבה אפשרויות לשחק עם תאורה. בואו שימו לב פה, בהדגמה הפשוטה הבאה, כאן אמנם יש לי לצידי את התאורת לד המוכרת כבר מהסרטונים הקודמים, אבל בואו תראו איך בעזרת הנורה של החדר והמנורת לילה הדברים פה יראו אחרת. אז בואו נחבר רגע את התאורה של החדר. אוקיי? שימו לב, כבר סיפור שונה לגמרי. תמונה שמעבירה רגש אחר, משהו קצת מסתורי יותר. זה, אם קודם היה אפשר לחשוב שאולי אנחנו נמצאים גם ביום, עכשיו קצת יותר ברור שאו שזה לילה או שזה מקום שהוא מאוד סגור לשמש, והספרייה כאן היא הופכת להיות קצת משהו עם איזה גוון טיפה יותר אפלולי ומסקרן, למרות שיש אור, אבל עדיין זה אור שונה מאשר כשהנורה של החדר דולקת. בואו נראה איך זה קורה עם הנורת לילה. אוקיי, פה אני גם מואר חצי פנים, חצי פנים, אבל פה זה לא חצי מושחר וחצי מואר, אלא צד אחד יותר מואר מהצד השני. וזה בדרך כלל מה שננסה לעשות כשאנחנו מאירים מישהו, במיוחד ברעיון או במשהו אחר, תמיד ננסות, גם אם אנחנו משתמשים בשתי תאורות, שצד אחד יהיה יותר מואר מהצד השני. אחד העזרים הטובים שלנו לשחק עם עוצמות של אור, כשאנחנו עדיין מתחילים עם ציוד פשוט, זה לעזר בבלנדה מתקפלת, שלא חייבים לקנות אותה, אפשר גם לייצר אותה עם קרטון, שאנחנו מצפים אותו בנייר אלומיניום, והוא נותן לנו את אותו אפקט שנותן המחזיר אור הזה, שכשאני מעמיד אותו בזווית נכונה מול האור, האור כאן בא מעליי עכשיו, אני מעמיד אותו כאן, אז הוא מאיר לי את כל החלק שמוצלל, כי האור שמגיע מהנורה פוגע בבלנדה, בצד של הכסף שבה, ומחזיר לי אור מלמטה אליי. אנחנו יכולים לקחת פשוט קרטון, לעטוף אותו בנייר אלומיניום, להדביק עליו, להדביק אותו עם מסקינג טייפ, ויש לנו מחזיר אור בצבע כסף. הגובו השחור, הצד השני של הבלנדה, נותן לנו דווקא הצללה, ואם אנחנו ממקמים אותו במקום שחוסם את האור, אז אנחנו יכולים להרוויח את הגוון המסתורי יותר או לרכך את העוצמה של האור שמגיעה. וגם זה אפשר לעשות מאלבדים או מכל מיני קפות בכל מיני צבעים ולעזר בהם. יש לנו בפנים את המרכך השקוף, כמו מסננת כזאת דקה מאוד, שאפשר לשים אותו מול נורה ואז הוא מעביר את האור, אבל בצורה יותר רכה מאשר אור ישיר. כמובן אנחנו צריכים שמישהו יחזיק את זה או להעמיד את זה על איזשהו מעמד או סטנד. ויש לנו בביטנה של הבלנדה הזאת עוד שתי צבעים, לבן וזהב, אנחנו יכולים להלביש גם אותם על התשתית הזאת ולקבל בעצם מחזיר אור שהוא לבן, שהוא ממש כמו כל פוליגל או כל קפה או כל איזשהו בד לבן חזק שניקח, שגם הוא יכול להחזיר לנו אור. בואו שימו לב פה על הצל שמתחתיי. אוקיי, הצל בצד הזה, כשאני ממקם טוב את הבלנדה פה, אז הוא, אופה, נעלם. אותו דבר הפוך עם הצד הזהב, שגם זה אפשר לקחת כל מיני צלופנים, כל מיני דברים שהם בצבע בוהק כזה, וגם איתם לשחק, בהתאם לדמות, בהתאם למיקום של התאורה. אם השמש מופיעה מולי, אז אני יכול למקם את זה מפה, משם. לכן זה הדרך לשחק, ולאפשר לנו עוד גיוון
בהפעלה של האור הקיים, האור של השמש, האור של המנורה בבית, האור של הנורת לילה, אור של איזשהו לד שאנחנו משתמשים בו, בעצם לשדרג את האביזרים שעומדים לרשותנו. אז התרגיל שלנו הפעם זה לצלם תמונה שיש בה התייחסות מקורית לתאורה, שלחו, קבלו פידבק, ושימו לב שהפנס לא ייכנס לתוך המצלמה. ככה, ככה. הלאה, בהצלחה!